כן, אז רציתי להראות לך איך שומרים בתור PDF. אז מה שאתה עושה זה, אתה סורק קובץ, אוקיי? נגיד סרקת קובץ, אוקיי? לתוך תיקייה, ואז אתה פותח אותו, אתה לוחץ עליו. נגיד סתם אני הולך לתיקייה, אני בוחר תמונה, אוקיי? פותח אותה. לא משנה אם זה קובץ מודפס או תמונה או טקסט, לא משנה. JPEG. כן? שמר לך JPEG. ואז אתה הולך אצלך, זה פה, בצד, אתה הולך לפרינט. נגיד קונטרול P, גם קונטרול P, אתה הולך לפרינט. עכשיו פרינט, במקום להדפיס למדפסת שלך, פרינטר, במקום להדפיס למדפסת שלך, אצלך זה הבראדר, אצלי זה הקנון, אתה מדפיס ל-PDF. יש לך את האופציה הזאת בווינדוס. אוקיי? ואז אתה לוחץ פרינט, והוא מדפיס את זה ל-PDF, הוא שואל אותך איפה לשמור את זה. אני מציע שתשמור את זה או בדוקיומנטס או באותו מקום שאתה סורק אליו, באותה תיקייה. אז אתה בוחר, הולך פה ובוחר לאן אתה רוצה, ולוחץ סייב. ואותו הוא שומר את זה בתור PDF. סייב. ואז... הוא שומר את זה והוא פותח את זה, הנה הוא פתח לי את זה פה והוא מראה לך שהוא שמר את התמונה בתור PDF. זהו, אחר כך כשאתה שולח מייל, אתה הולך ובוחר את הקובץ הזה מאיפה שאתה רוצה וגורר אותו למייל או בוחר אותו ויש לך PDF.